12:30 בצהריים, אנחנו נמצאים באל ביידה, מעל למפרץ שצור, אנחנו רואים אותה בקצה הלשון הסוגרת על המפרץ מצפון. מתחתנו עסוק כוח פשיטה של יחידות רגלים במרדף אחרי מחבלים שנראו בשטח למטה על החוף. כאן אנחנו הגענו עם הכוח שבא מאזור אדמית והגיע אל אותו מקום מלמעלה. מתחתנו פגע הטנק שנמצא משמאל לי בטנק לבנוני מסוג ווקר בולדוג שנמצא על הכביש המוליך לצור צפון הצור, מרוחקת מכאן כ-10-15 קילומטר. למטה נערך המרדף, שיגמר המרדף ירד הכוח שהגיע מלמעלה דרך ההר מאזור אדמית למטה, שני הכוחות ייפגשו וזאת תהיה נקודת המפגש, בעצם השלמת המשימה של הפשיטה המשוריינת לתוך לבנון בציר המערבי ביותר, ציר אדמית וחוף הים.